שלום, כאן גבי עם סרטון נוסף, והפעם חיישן לשדה מגנטי או חיישן מגנטיות או כל מיני שמות כאלה. חיישן שדה מגנטי הוא בעצם רכיב שיודע למדוד נוכחות של שדה מגנטי שנוצר כתוצאה מנוכחות של מגנט בסביבה. היכולת הזו היא מאוד שימושית. למה זה טוב? למשל, בעיקרון מה שאני יכול לעשות זה לזהות תנועה יחסית או מיקום יחסי בין חלקים. זאת אומרת, על חלק אחד יהיה מגנט ועל החלק השני יהיה חיישן, ואז אני יכול לזהות את התנועה. למשל, אנחנו רואים פה בתמונה את המגנטים הנפוצים במערכות אבטחה ישנות, שיש לנו על המשקוף מגנט קבוע ועל הדלת יש חיישן, או להפך, אם הדלת סגורה הוא יודע לזהות שהדלת סגורה, אם הדלת פתוחה הוא יודע לזהות שהיא פתוחה. יש לנו למשל בתנועה של צילינדר של בוכנה, על הצילינדר פה יש מגנט ומחוץ לצילינדר יש לנו כאן חיישנים שיודעים לזהות איפה הבוכנה נמצאת, בקרה בחוג סגור על תנועת הבוכנה. יש לנו כאן למשל בשער חשמלי, אותו עיקרון, יש מגנט ויש חיישן, כשהדלת פתוחה או סגורה, אני יודע לתת למערכת חיווי. אחד השימושים הנפוצים הוא מדידת מהירות סיבוב. יש לנו כאן מין דיסקה כזו, שאתם רואים את האדומים והירוקים, כל אחד זה מגנט, עם קוטב צפוני או דרומי, ופה נמצא חיישן, שמזהה כל פעם האם עברתי מקוטב אחד לקוטב שני. אז יש המון שימושים שאפשר לעשות עם זיהוי של שדה מגנטי. אצלנו בבית ספר עשינו פרויקט לפני כמה שנים של איזשהו כמו escape room כזה שצריך להרכיב פאזל, ועל הרכיבים של הפאזל שמנו מגנטים במקומות מסוימים, הרכיבים היו בצורות מוזרות, לא, ועל המשטח שהיה צריך להניח אותם, היה חיישנים במקומות הנכונים, ואז ידענו אם מיקמנו את הרכיבים במקום או לא במקום. קצת על מגנטיות. מגנטיות זה תכונה פיזיקלית של חומר. החומרים האלה נקראים פרומגנטים. יש גם מגנטים קרמיים שהם לא פרו, לא מתכתיים. שדה מגנטי מודדים ביחידות שנקרא גאוס. לכל מגנט יש לו קוטביות, יש לו צד של קוטב דרומי, south, וצד של קוטב צפוני, north, וקווי השדה המגנטי הולכים מהצפון אל הדרום, כמו שמופיע פה בציור. יש כל מיני חומרים שמהם עושים. המגנטים שמאוד נפוצים בשנים האחרונות נקראים ניאודמיום. זה חומר שנותן לנו כוח מגנטי מאוד חזק. לכל מגנט יש לו את נתוני השדה המגנטי שהוא עושה. לכל מגנט יש את התכונה שקוטב צפוני של מגנט אחד נמשך לקוטב דרומי של מגנט שני ולהפך. יש לנו את התכונה שכאשר יש לנו תיל מוליך שנע בתוך שדה מגנטי אז נוצר זרם חשמלי בתוך התיל המוליך, עיקרון מאוד נפוץ בשימוש במנועי DC למיניהם. גודל השדה המגנטי שהמגנט מייצר הוא תלוי בגודל הפיזי של המגנט, בערך של כוח המשיכה שהיצרן הצהיר עליו, והמרחק מנקודת המדידה. ייתכן בהחלט שיצרן שהצהיר על עוצמת כוח משיכה מסוימת במגנט קטן יהיה שווה
עוצמת כוח שמגנט גדול יותר עם עוצמה מוצהרת נמוכה יותר. זאת אומרת, זה לא חד משמעי. זה ככה בקצרה על מגנטיות והבסיס לכל העבודה עם החיישן. יש לנו בשוק שני סוגים עיקריים. יש לנו סוג אחד שנקרא read switch. read באנגלית זה משהו כמו לשונית. ויש לנו סוג של חיישנים שנקראים הול אפקט, על שם האדון הול שגילה את האפקט הזה. ועכשיו אנחנו נזכור את סוגי הריד ואת סוגי הול, נראה איך מחברים, איך מתכנתים ואיך הם עובדים. המאפיינים העיקריים של שני החיישנים הם או מכני או אלקטרוני, ואנחנו נזכור את זה כשנעבור על כל אחד מהחיישנים. מה הרגישות לעוצמת השדה המגנטי בסביבתו? מה הרגישות לקוטביות השדה? זאת אומרת, האם הוא רגיש לכיוון אחד או לכיוון שני? האם הוא אנלוגי או דיגיטלי? ונדבר גם קצת על ערך ייחוס אמצעי. אז read sensor. read sensor הוא רכיב מכני. יש לנו כאן שתי לוחיות קפיציות מוליכות. הן נמצאות בתוך מיכל זכוכית שמלא בגז אינרטי, דומה לעיקרון של נורת להט. בין הלוחיות יש מרווח קטן מאוד, המונע מעבר של זרם חשמלי מלוחית אחת אל השנייה. הזרם נגיד מגיע מהחיבור השמאלי אל הלוחית, והוא היה רוצה להמשיך אל הלוחית השנייה ולצאת החוצה לצד השני. כאשר אנחנו מקרבים מגנט כאן אל החיישן, מה שקורה, השדה המגנטי גורם לשני הלוחיות להיצמד ומאפשר זרימת זרם חשמלי מצד אחד של החיישן אל הצד השני. כשאני מרחיק את המגנט מהחיישן, בגלל הקפיציות של הלוחיות האלה הן נפרדות והמעגל החשמלי נפתח והמעגל, הזרם החשמלי מפסיק לזרום. הרגישות של read sensor הוא לא כל כך רגיש. מניסויים שעשיתי וגם ראיתי שאחרים עשו, צריך לקרב את המגנט עד כדי פחות מסנטימטר כדי לגרום ללוחיות להיצמד ולסגור את המעגל. כל read sensor שתזמינו צריך לבדוק בפועל את הרגישות שלו. זאת אומרת, תקבלו את הרכיב, אם הוא בצורה של צינורית עם שני מוליכים, או כשהוא מוכלל על לוח עם איזשהו פוטנציומטר שמאפשר לכם לכוון את הרגישות שלו. אתם תצטרכו לעשות ניסוי ולמדוד בדיוק מה המרחק המינימלי ולראות אם זה מתאים לכם. גם ב... תצורה הזו של מערכות אבטחה, פה יש לנו מגנט קבוע ופה יש לנו שתי לשוניות עם מגנט בפנים שזז וגורם לסגירת המעגל. הרגישות לקוטביות השדה לא משנה מה כיוון המגנט, הלשוניות יתקרבו כאשר אנחנו נתקרב עם המגנט מספיק. זאת אומרת, אם נבוא עם קוטב צפוני או נבוא עם קוטב דרומי אל החיישן, הפעולה תקרה. הרכיב הוא דיגיטלי, הוא נותן חיווי סגור או פתוח כמו מפסק רגיל, כמו פוש בטן או כמו טוגל סוויץ'. ברכיב המוכלל יש לנו פה גם נורת לד שנדלקת ונכבט, היא דולקת כאשר יש מגנט סמוך והיא קבועה בכל זמן אחר. איך אנחנו מחוותים? אז אמרנו שהחיווט הוא כמו פוש בטן או כמו כל סוויץ'. אז יש לנו כאן את החיווט של התצורה הזו של החיישן, צינורית עם שני מוליכים. קצה אחד של החיישן אני מחבר ל-5 וולט, קצה שני מתחבר לנגד של 10 קילו אום שהולך לגראונד, וגם מוציא לפין דיגיטלי כלשהו. התצורת חיבור הזו זה תצורת פול דאון, זה אומר שכשיהיה מגנט אני אראה ערך היי בפין הדיגיטלי, וכשאני לא רואה מגנט אני אראה ערך לואו. יתרונות וחסרונות לחיישן ריד. אז יתרונות, הוא מאוד זול,
רכיבים מכניים, שום דבר מיוחד. הוא לא צורך זרם בזמן המתנה. בגלל שהפעולת הפתיחה והסגירה היא מכנית, אין שום זרם בזמן המתנה. והוא מתאים גם לעבודה עם זרם ישר או עם זרם חילופין. חסרונות שלו, זמן תגובה איטי. למה זמן תגובה איטי? כי יש פה איזושהי תנועה מכנית שהיא תלויה באינרציה של הלשונית הזו, ובמערכות שהשינויים הם מאוד מהירים, למשל במדידת מהירות סיבוב של ציר, אם אני משמש באופן מגנטי, יכול להיות שהתנועה המכנית הזו היא תהיה איטית מדי יחסית ל-RPM שאני רוצה למדוד, ואז זה לא יתאים לי. הפעולה המכנית מוגבלת במסבר מחזורי פעולה עד קלקול. זאת אומרת, כמו כל דבר מכני שאתה תפתח, תסגור, תפתח, תסגור, בסופו של דבר יהיה החלשות של החיבור של הלשונית אל המוליך ושבירה. עבודה בזרם גבוה מקצרת את אורך החיים. הלשוניות שם יש להם איזושהי מגבלה מסוימת. והוא מאוד רגיש לתזוזות ועלמים במערכת. זאת אומרת, אם אתם מרכיבים אותו על איזשהו רכב רובוטי או משהו שרועד הרבה, הרעידות האלה יכולות לגרום לסגירה של המעגל בטעות גם כשאין שדה מגנטי. חיווט של הרכיב כשהוא מוכלל פה. אז הרכיב הזה כשהוא מוכלל, הוא מכיל בתוכו כבר את הנגד. אז אני בעצם נותן 5 וולט לרכיב המוכלל לפעולת המדידה שלו ולפוטנציומטר של כיוון הרגישות. רגל אמצעית הולכת לגראונד והרגל השמאלית שמסומנת ב-DO, Data Out, היא מחוברת לפין דיגיטלי. כשיש נורה בקרבת החיישן, הוא נסגר, יש פה נורה שנדלקת, אבל הוא מחובר בצורה של פול-אפ. זאת אומרת, כשיש חיישן, כשיש מגנט, אנחנו נקרא בפין הדיגיטלי ערך low, וכשאין מגנט, אנחנו נקרא high. תכנות של חיישן ריד מאוד פשוט. הגדרתי פה משתנה בשם ריד פין ונתתי לו את הערך של מספר הפין שאליו חיברתי. הגדרתי משתנה נוסף שאליו אני אקרא את המצב של הפין. הגדרתי בפין מוד ריד פין אינפוט, ואז בשורה 8 אני קורא בעזרת דיגיטל ריד את הערך של הפין שמחובר לריד, שומר את הערך פה, מדפיס אותו למסך, ואז אני בודק. אם הוא low, כלומר מגנט בקרבת מקום, אז הוא אומר לי magnet is near, ואם לא, אז magnet is far. זה מניח חיבור פול-אפ של הרכיב המוכלל. עכשיו אנחנו נראה הדגמה קצרה של החיבור והפעולה. אז עכשיו אנחנו נדגים את התוכנית להפעלה של ריד סנסור רגיל. אתם יכולים לראות, יש לי פה גם ריד סנסור רכיב בודד וגם רכיב מוכלל פה על הלוח. יש לי גם ריד סנסור שהוא בתוך מגנטים של דלת שמחובר למערכת אבטחה. יש פה גם הול אפקט שאנחנו נדבר עליו אחר כך. אז אם אנחנו נסתכל פה על התוכנית, אנחנו נראה ככה. בהתחלה הגדרתי את מספר הפין שאליו חיברתי את הרכיב. הגדרתי משתנה בשם read value שאליו אני אקלוט את המצב של המפסק. הגדרתי אותו בפין מוד כאינפוט. בתוך הלופ אני קורא את המצב של הפין, שם אותו בתוך read value, מדפיס את הערך למסך, ואז אני בודק. עכשיו, החיישן פה הוא מחזיר לי ערך הפוך. יש לו בפנים את הנגד שלו, והוא נותן לי low כשהמגנט נמצא, ו-high כשהמגנט לא נמצא. אז אני בודק ככה, אם הערך הוא low, אז אני כותב magnet is near, ואחרת אני כותב magnet is far. אז אנחנו נעלה את התוכנית לזיכרון של הבקר. יש לי פה מגנט קטן שיעזור לנו. אנחנו גם נראה על הרכיב המוכלל שברגע שאני מתקרב עם המגנט,
יש שם נורה קטנה שנדלקת שנותנת לנו אינדיקציה. אז עכשיו אתם רואים בסיריאל מוניטור שהוא מודיע לי סטייט 1 מגנט איז פאר, וכשאני עכשיו אתקרב עם מגנט אל הרכיב אתם רואים נורה נדלקה, ועכשיו סטייט 0 מגנט איז ניר. אני מתרחק, הנורה קבתה, סטייט 1 מגנט איז פאר, התקרבתי שוב, הנורה נדלקה, וכן הלאה. שיטה מאוד פשוטה, זה הכל. ועכשיו נעבור ללמוד על הול אפקט סנסור. הול אפקט סנסור הוא רכיב אלקטרוני, מה שנקרא סוליד סטייט. הוא מכיל בתוכו מספר רכיבים אלקטרונים, ביניהם מגבר ומשווה, שהם בעצם שולטים על מתח היציאה. איך הפעולה קורית? בתוך ה-Hall Effect Sensor יש זרם קבוע, זרם ישר קבוע שזורם דרך הרכיב, הוא גורם לפיזור אחיד של האלקטרונים במרחבי הרכיב, נקרא לזה. כאשר אני מקרב מגנט אל אחד מהצדדים של הרכיב, מה שקורה, תהיה תנועה של אלקטרונים אל הצד השני. סליחה, לפני שחיברנו, קירבנו את המגנט, כשהאלקטרונים מפוזרים באופן אחיד, אין לי הפרש פוטנציאלים בין הצדדים, כי הם מפוזרים אחיד. כשאני מקרב את המגנט אל הרכיב, מה שיקרה, יהיה תנועה של אלקטרונים מצד אחד לצד שני, בהתאם לקוטביות של המגנט, ואז נוצר לי הפרש פוטנציאלים בין שני הצדדים של המגנט, והפרש הפוטנציאלים הזה נמדד על ידי רכיב המשווה שהזכרנו קודם, וכשהוא רואה שיש הפרש פוטנציאלים גדול מאיזשהו רמת סף מסוימת, אז הוא מעביר את המפסק למצב און וסוגר את המעגל החשמלי. אז זה עיקרון הפעולה של הרכיב. מה עוד אנחנו יודעים להגיד עליו? רגישות. הרכיב הזה יודע לזהות מגנט ממרחקים יותר גדולים מאשר מפסק ריד. אם במפסק ריד זה היה סדר גודל של סנטימטר, פה זה בין 3-5 סנטימטרים. אם תסתכלו בדף נתוני היצרן של הול אפקט, אתם תראו שרגישות היא מופיעה ביחידות של מיליוולט לגאוס. אם אתם זוכרים, אמרנו שקירוב של המגנט גורמת להפרש פוטנציאלים. אז המיליוולט לגאוס או מיקרוולט לגאוס, זה אומר כמה הפרש פוטנציאלים ייווצר כאשר אחד גאוס של שדה מגנטי יתקרב אל החיישן. ואז בהתאם לערך הסף שהגדרנו, אנחנו נדע מתי הוא יפתח או יסגור את המפסק. רגישות לקוטביות, אז יש כל מיני סוגים של הול אפקט סנסור, חלקם לא אכפת להם מהכיוון של המגנט, זאת אומרת אם אני אתן כיוון אחד או כיוון שני, הם יפעלו באותו אופן. ויש כאלה שהם מוגדרים יוניפולר, זאת אומרת רק כיוון אחד של המגנט יזהה את השדה המגנטי. למשל הרכיב הזה שיש לי, הרכיב של KS0344E, הוא יוניפולר, ואנחנו נראה את זה בהדגמה. הרכיב הוא רכיב אנלוגי, שבדרך כלל הם נותנים ערך יחסית לאמצע, זאת אומרת, מה זה ה-512? זה האמצע של פין אנלוגי בין 0 ל-1023. זה לא בדיוק 512, אתם תראו את הערכים נעים קצת סביב הערך הזה, וברגע שאתם תקרבו מגנט, אתם תראו לפי הפולריות האם הוא עולה לכיוון 1023, או האם הוא יורד לכיוון 0. ואז אתם תדעו מה הכיוון של הקוטביות של החיישן. בחיישן הזה שהוא יוניפולר, הוא ייתן ערכים מאוד גבוהים כשאין מגנט, והוא יורד לכיוון האפס כשיש מגנט. וגם את זה נראה בהדגמה. יתרונות וחסרונות של הול אפקט. אז יתרונות, זמן תגובה מהיר מאוד,
בגלל שמדובר על אלקטרוני ותנועה של אלקטרונים, זה מהירות מאוד גבוהה, לא תלוי במהירות מכנית של לשונית שמתכופפת. הרגישות שלו הרבה יותר גבוהה משל חיישן ריד. אמינות לאורך זמן, זאת אומרת בגלל שמדובר בתנועה של אלקטרונים, אפשר לפתוח, לסגור מיליון פעם, זאת אומרת לזהות שדה או לא לזהות שדה, הרבה יותר מאשר פעולה מכנית, וכמובן שהוא עמיד לרעידות ועלמים. זאת אומרת, רעידות ועלמים לא מזיזים לו, כי מה שיזיז את האלקטרונים זה רק השדה המגנטי. החסרונות, הוא צורך זמן בזמן צורך זרם בזמן ההמתנה. אם יש לכם מערכת שפועלת על סוללות, אז קחו בחשבון שהרכיב הזה יאכל את הסוללה שלכם לאורך זמן, וצריך לתכנן את זה בהתאם. הוא יקר יותר מחיישן ריד, ויש לו מגבלה ביישום עם מגנטים בעלי פולריות רדיאלית. אם אתם זוכרים, בשקף הפתיחה הופיעו שם שני מגנטים. אחד שהוא היה שני שכבות, וזה נקרא פולריות צירית, זאת אומרת יש לי למעלה ולמטה, ואחד היה טבעת שהיה טבעת חיצונית פולריות צפון וטבעת פנימית דרום, וזה פולריות רדיאלית, ולחיישן כזה יש לו בעיה להתמודד עם פולריות רדיאלית, אז אם היישום שלכם תלוי בדבר כזה, צריך לקחת את זה בחשבון. חיישן אול אפקט שיש לנו פה, חיבור שלו די דומה לרכיב הקודם, יש לנו כאן את האות S ואת הסימן מינוס, מה שמרמז שהרגל האמצעית הולכת ל-5 וולט, הרגל של המינוס הולכת לגראונד, והרגל של ה-S הולכת לפין אנלוגי. זה החיבורים. על הלוח יש לנו כאן נורת לד שנדלקת כאשר מגנט מזוהה בקרבת מקום. זהו. תוכנית דוגמה בסיסית זה כמו כל רכיב אנלוגי פשוט. הגדרנו כאן שהחיבור הוא לפין A0 ומשתנה שיקבל את הערך, ועשינו פה פין מוד לפין הזה, למרות שזה לא הכרחי לרכיבים אנלוגיים, כי הם במילא אינפוט. בשורה 10 קראנו עם אנלוג ריד את הערך מהחיישן, שמרנו אותו פה והדפסנו למסך באופן מחזורי. עכשיו נראה הדגמה איך זה עובד. אז זו הדגמה של שימוש ב... הול אפקט סנסור של קייס, דגם 03. הדגם הזה הוא יוניפולר, זאת אומרת הוא רגיש לכיוון המגנט. התוכנית היא כמו שהופיע במצגת, תוכנית פשוטה של רכיב אנלוגי. אנחנו מגדירים את הפין A0 שאליו חיברנו את הרכיב. בשורה 10 אנחנו קוראים באנלוג ריד את הערך של הרכיב ומדפיסים למסך. אם אנחנו נפתח את החלון הסיריאלי, אנחנו נראה שכרגע כשאין שום מגנט, הערכים הם סביב 780 וכולי. זה אומר שזה איזשהו ערך צף. עכשיו אני אקח את המגנט ואני אקרב אותו אל החיישן, ואנחנו רואים שכשאני מקרב את המגנט הנורה נדלקת, וגם הערכים שמודפסים על ידי התוכנית הם נמוכים מאוד, סימן שהוא זיהה את המגנט. עכשיו אני אהפוך את המגנט לצד השני. אופס, איבדתי את הכיוון. בואו נראה, לא, הפכתי אותו פעמיים. אני הופך אותו לצד השני, ואתם רואים, לא משנה כמה שאני מקרב, הוא לא מזהה את הקוטביות בצד השני. הנה אני אהפוך אותו עוד פעם, כדי שנראה, ווין בצד הזה, הנורה נדלקת, והוא כן מזהה את הקוטביות וגם הקריאה מהבקר בהתאם. זהו, סיכום. אז ראינו שני סוגים של רכיבים לחישת שדה מגנטי, ראינו ריד שהוא מכני, וראינו הול אפקט שהוא סוליד סטייט אלקטרוני.
סקרנו את היתרונות והחסרונות וההתאמות והמגבלות של כל אחד מהם ליישומים שונים שאנחנו צריכים, אם מבחינת רגישות, אם מבחינת התאמה לפולריות של השדה. ראינו איך מחוותים אותם, איך מתכנתים אותם ואיך הם מגיבים בקרבת מגנט. ועכשיו כל מה שנשאר לכם זה ללכת להשתמש בידע הזה בפרויקט הבא שלכם. תודה רבה ולהתראות.